כן, מה המשך? שאלה ראשונה? אתה עכשיו תשאל את מה שבא לך. תראה לך קודם עוד שאלה, מה שבא לך לשאול. אז השאלה הראשונה, אתה בעצם למדת הרבה... למדתי מה שלמדתי, מהרבה תחומים. אוקיי, ובעצם אתה... אנשים דתיים, חכמי היהדות. למדתי גם מחכמי החוסר יהדות. חוסר יהדות? למדתי מכולם. אז אני אומר, למה יש לך איזו נטייה להיות אנטי יהדות? שבעצם את הייחודיות של החוכמה שלך, או לא... מהם, אחרי אני אפוך מהם, זה לא יכול להיות מהם. למדת מהם, מהימים עבר, לא דווקא מהרבנים שלהם. איך יכול להיות, איך יכול להיות שהייחודיות שלי, שיהיה בהם אם אני אומר הפוך מהם? שישים, כן, אני אומר, לא היית יכול לדבר היום על מה שאתה מדבר, אם לא היית אולי בא מהעולם ההוא, לא באתי מעולם, באתי בכל העולמות. ומשלב את זה בדיוק, אבל משלב את זה גם עם העולם המערבי. אני אסביר לך מה, אני אסביר לך משהו. ובעצם אם אני אלך ועכשיו בארצות הברית, רוב הסיכויים במדינה המערבית, סיכויים במקום שאני נמצא אולי אדם, או שכן דווקא, גם שם יש יהודים חרדים, חוכמה כזאת שהיא שילוב של חוכמה יהודית, וזה גם אם אתה לא, אתה אנטי, עדיין זה שילוב. זה עדיין, יש בך אלמנטים יהודיים עם אלמנטים... אני אענה לך תשובה, זו. מערבים. אתה תופס אותי, וגם נוסיף לזה מה ששאלת אותי בהפסקה, למה אני לא נותן קרדיטים, וכו' וכו', בסדר? אתה פשוט תופס אותי בצורה שגויה. אתה פשוט לא מבין אותי. אתה לא מבין עם מי אתה מדבר עם רכאות. בסדר, בסדר, אתה מדבר עם אליעד, עם אליעד, נעים להכיר. אז בוא, אני אסביר לך את העניין. נגיד שיש בעולם 3,000 שיטות שלא מכיר אותם, בסדר? יש הרבה נושאים שאני לא מכיר, כל מיני שיטות, תמציא שם של שיטה, הנה לא מכיר, בסדר? אני עכשיו יכול ללמד אותך בשיטה הזאת, גם בלי להכיר אותה. אז למי אני אתן את הקרדיט? בכל שיטה אני יכול ללמד אותך, מה שאתה רוצה. כל הפילוסופיות הסיניות שיש בעולם, הצורפתיות, מה שאתה רוצה, איזה מה שאתה רוצה אני יכול להסביר לך. ללמד אותך למה זה נכון, ולהסביר לך למה זה לא נכון, ולהסביר לך אולי זה נכון, מה שאתה רוצה אני יכול להסביר לך, כל תחום שאתה רוצה. כל ספר אני יכול להסביר לך, אז למי מגיע הקרדיט? בוא אני אסביר לך משהו פשוט. קודם דיברנו בהפסקה, כי ימה הפסקות מעניינות עבור אלה שלא באים, תדעו, אתם מפסידים להפסקות. בהפסקות קורים הרבה דברים מעניינים. הדברים הלא פורמליים, ומחוד שהם לא פחות לפני הבריאה, לפני הבריאה, לפני הצמצום, יש דברים מאוד מעניינים. פיקנטריה. כן, כל הרכיביות הקטנות, אז זה. בקיצור, אז ככה, דיברנו על הנושא של כל מיני אנשים שהם מקובלים, במרכאות, מקובלים, מה שמקובלים, שמקבלים אותם. אוקיי, מקובלים, סתם, זה תרתי משמע, מקובלים, הכוונה שלומדים קבלה, שכשהם מלמדים אותך, אמרו לך, חוכמת הקבלה אומרת ש... תורת הקבלה אומרת ש... מקובלים. כל דבר שאתה זה, המקובלים אומרים, לא משנה, כל הזמן הם נאחזים בקבלה. עכשיו, כמובן שזה גרוע כמו הדתי שנאחז בספר, שאומר לך, מה זאת אומרת? כתוב, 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 כתוב. אחר כך נשאל, אז למה אני אומר רבי נחמן אמר? ואז אני אסביר לך, ואז במילה גם תבין מה ההבדל, הנושא פשוט. אחד הדברים הכי בזויים בעולם, זה בן אדם ששואלים אותו שאלה, ואז הוא אומר לך, לפי תורת הקבלה, זה לפי תורת הקבלה, לפי מה אתה? מה האמת? יש אמת? כן, האם אתה יודע את האמת? אם אתה לא יודע את האמת האובייקטיבית, תגיד, אני לא יודע, אל תבלבל את המוח לפי הקבלה, לפי הנצרות, לפי היהדות. אולי הם טועים. אולי הם טועים. רגע, שנייה, אני רוצה להגיד עוד משהו. נגיד, יש נגיד... נגיד שלט ברחוב, הרצאה, חוכמת ההנאה לפי היהדות, חוכמת הזה לפי היהדות. מה זה לפי היהדות? לפי האמת, מה האמת? מה זה מה היהדות אומרת? מה אכפת לי מה היהדות אומרת? מה האמת? אף אחד בעולם לא אומר לך, תקשיב, ככה זה האמת, אני אומר לך את זה, בלי להיות תלוי באף אחד, כי ככה אני אומר לך, ועכשיו תבדוק, בוא נראה אם זה נכון או לא. כולם נשענים על משהו אחר. אם הייתי יושב פה כמישהו שמייצג את האחרים, אז הייתי מלך תקשיב, אז כל הזמן הייתי מנסה להסתמך, אתה יודע, ובזוהר כתוב ככה, ובאסלאם כתוב ככה, ובקוראן כתוב ככה, ובקבלה כתוב ככה, כי אני לא מספיק, אני לא בטוח שזה נכון, אבל עזוב, זה כתוב ככה, כתוב ככה, בקבלה, זה, אבל זה לא קשקוש. אם אתה לא בטוח, זה לא שאתה מאמין. אם אתה לא בטוח, זה אומר שאתה טיפש ומשקר את עצמך. למה מי שלא בטוח הוא שקרן?
כי להיות בטוח פירושו להיות איש אמת. בן אדם שהוא אמיתי עד הסוף, הוא מגיע, הוא מבין את המציאות והוא בטוח באמת, כי הוא באמת מבין. שאני אומר לך משהו, מי אמר שזה נכון? אני אומר לך שזה נכון. מה זה מי אמר? אני אומר לך שזה נכון. אתה לא צריך להאמין לי, אתה יכול לבדוק, לראות. גם, מי אמר שזה נכון? אני, ואם תבדוק, גם אתה תגיד שזה נכון. זהו, לא צריך קבלה, ספרים, סיפורים. לכן, אין משמעות למי אמר. כי זה לא, אני לא אומר לך מה אמרו, אומר לך מה אני אומר. אז זהו. זה לא במישהו אמר. לא רק זה, שאני גם אומר לך הפוך, שאני אחדד משהו, להגיד רבי נחמן. אתה, ללמוד לך זה טוב. אבל אדם שרוצה לדעת, והוא רוצה לאתגר את עצמו. אז הוא אומר, רגע, לפני שאני לומד מהעלייה, נגיד אדם חילוני, בור, אולי כתבי הפילוסופיה, קצת דעת לא יותר מדי, אבל בעלייה נותן לו את שפע החוכמה דרכו, או הרבה דברים להגיד. כיווני מחשבה. כיווני מחשבה. אוקיי. והוא אומר, רגע, אני רוצה לדעת מה הרבה במה, מה הוא... שילמד, אני בעד. זהו, אז אתה... ברור שאני בעד. עכשיו, נזכר שכן, אז... ברור שאני בעד. אז כן. אני בעד שבן אדם, אני בעד שבן אדם ייכנס לספרייה, יעבור את כל הספרים, מהראשון עד האחרון, כל מה שהוא לא מבין או לא יודע, שילמד אותו. אוקיי. בעד, ברור שאני בעד. מה זאת אומרת? ואני מבטיח לו שאם הוא יעשה את זה יותר מהר, הוא גם יבין אותי יותר. זה טוב. ללמוד... ברור שזה טוב. להרחיב את הדעת. ברור. למה סתם טוב זה... אין ספק, יותר מזה, אני גם אומר לך, אם עכשיו היה ספר שמסביר למה אני טועה בכל מה שאמרת, למה הפוך מכל מה שאמרת, אני גם יודע אותך לקרוא אותו. ברור. עד רבה, אני מעודד כל אחד ואחד לקחת מה שאני אומר ולנסות להוכיח שזה לא נכון. ולמה אתה מפחד? שזה אני רוצה לחדד. כן. למה אני, עוד אני אחזור לנקודה ראשונה, למה אני אומר אני היחיד החכם בעולם? זה בדיוק מה שאני שואל. אתה לא הגיב אותך. לא, אז אני אגיד לך למה. אני אסביר לך למה. כי יש דבר אחד שאף אחד לא יכול לעשות נגד זה. להוכיח שאני לא, שאני טועה. זאת אומרת, אתה קורא... יכולים לעשות מלא דברים. להגיד אתה גאוותן, שחצן, משוגע, טיפש, שקרן, אוכל, מה שאתם רוצים. אבל יכול להוכיח שזה לא האמת. לא יכול להוכיח. כי כדי להוכיח שאני לא היחיד בעולם החכם, הוא קודם כל צריך לדעת מה זה חוכמה, מה זה אמת אובייקטיבית, ואחר כך להוכיח. מה אני עושה באתר? באתר אומר מאשימים. ככה, ככה, אני אומר לו, תקשיב, יש דבר אחד שאתה לא מסוגל לעשות. האם אתה מסוגל להוכיח באופן מוחלט שאני טועה? עכשיו, כעיקרון הוא לא יכול. למה הוא לא יכול? כי אי אפשר להוכיח שום דבר באופן מוחלט. וכשאתה מגיע למוחלטות, אולי אף אחד לא יכול להוכיח באופן מוחלט שאני טועה, כי אי אפשר להוכיח שום דבר באופן מוחלט. אז אתה יכול להוכיח שום שוחד פה? אני יכול. אני תמיד יכול. כעיקרון יכול. ואתה לא יכול להוכיח שאני לא יכול. אל תסתכל. אנחנו נעבוד על זה, אני אתגר. אבל השאלה... רגע, השאלה, לא, לא, אבל יש פה, אבל יש פה משהו, רגע. אני לא אכפת לי משיווקי, אז לא. תכף נדבר על זה, שנייה, אני רגע רוצה לחדד את העניין. אבל שזה יהיה קשה. אני רוצה לגרום לבן אדם לנסות להוכיח, הוא אומר, אני עכשיו יוכיח לו שהוא טועה. יוכיח לו. ואם הוא באמת ינסה להוכיח לי שאני טועה, עזרתי לו. למה? רגע, למה עזרתי לו? הוא צריך לעבור דרך האמת. כי הוא יהיה חייב לגלות מה האמת המוחלטת. וכשהוא יגיע לאמת המוחלטת, הוא יהיה מאושר. ואני, זה לא משנה בכלל, זה, אני כעיקרון אומר על הפרינציפ. הוא אומר לי, מה כולם, מה רוב האנשים, אם רוב האנשים היו אתאיסטים, אז הייתי אומר שהדת נכונה, בסדר? רוב האנשים דתיים, אני אומר שהדת לא נכונה. זה לא משנה, זה רק כדי לאתגר אותך. שניהם לא נכונים, או שניהם נכונים. מישהו שאל אותי, האם אני אתאיסט? אמרתי לו, אני לא יכול להיות אתאיסט. אני לא יכול להיות אתאיסט. למה? כי אתאיסט זה הגדרה. זה אומר שאני חושב X. אני אבל לא חושב X, אני חושב שגם ההפך של X נכון. לכן בהגדרה אני לא יכול להיות אתאיסט. אתה שקט. אני לא קשור שקט. אני עושה, אני זורם, פעם אני אגיד לך רעיונות אתאיסטים, פעם אני אגיד לך רעיונות של אמונה נגד הסרט. אני אתן לכם עוד דוגמה. יש נגיד באתר הרצאות שמוכיחות שאלוהים לא ברא את העולם יש מאין. יש הרצאות שמוכיחות, הוכחה חותכת שאלוהים לא ברא את העולם, שאין אלוהים וכו' וכו' וכו'. ואיך אני מוכיח שאין אלוהים? איך אני מוכיח שהוא לא ברא את העולם? מוכיח שהוא לא ברא. מוכיח שאין אלוהים. איך? כל מה שאני עושה, אני מסביר לך שלוגית לא יכול להיות שהוא ברא. לא יכול להיות שהוא ברא לוגית. אתה יכול להוכיח לי שהוא לא, אתה יכול להוכיח לי שהוא כן. נכון. לא. אני יכול להוכיח לך שהוא לא. אבל אחד שהוא כן. אחד ההצלחות של... לא, רגע, רגע, רגע. אבל כשאני, אני רוצה לחדד, אבל כשאני מוכיח לך שאלוהים לא ברא את העולם כי זה לא לוגי, אני בכלל חושב שזה נכון למרות שזה לא לוגי. תבין? זה דבר מפוכו. רגע, אבל אני רוצה שתבין שזה לא לוגי. רגע, אתה יכול להוכיח שהוא כן?
לא צריך להוכיח, להוכיח זאת פעם לוגי. ברור, לא, להוכיח שהוא ברת עולם אי אפשר. יש אפשר להוכיח ש... זאת אומרת, לידוע שדתים הוקפסו, או הדת נקטסת במקום שבו אי אפשר להוכיח אם יש או אין. שאתה לא יודע להוכיח אם יש או אין. כי אי אפשר להוכיח שאין. כי לא מצאו מי שהוכיח שאין. אז אני מוכיח שאין. הסרטונים ביוטיוב זה הסרטונים ביוטיוב שהוכיחו. מה זה הוכיחו? לא הוכיחו. רבי נחמן... בחלק א' בתורה סמך ד' הוכיח שאין אלוהים, ושהוא לא ברת עולם יש מאין, הוכיח. ואמר שלשום רב אין תשועה, ושגם משה רבנו לא תשועה, והוכיח. שומע? איך תורה סמך ד'? חלק א', בליקוטי מוהר"ן, בתורה סמך ד', רבי נחמן הוכיח שאין אלוהים. למה? כי הם אומרים, כי הם אומרים. ושאם יש אלוהים, אז הוא לא אלוהים. כי כל עוד אתה מוכיח את זה ומקדים את זה, הוא לא אלוהים, זה הכל. נכון, אבל... נכון, עיקרון. למה שאל? למה אמרת ש... רגע, אבל אני רוצה לך להוסיף. אני כן מצטט אבל את רבי נחמן. למה אני מצטט אותו? מאותה סיבה שרבי נחמן ציטט את חזל. רבי נחמן חשב שחזל טיפשים. אבל הוא ציטט אותם. למה הוא ציטט אותם? כי בספר המידות רבי נחמן כתב, אם אתה רוצה להגיד משהו ואתה יודע שלא ישמעו לך, תגיד את זה בשם מישהו אחר. זה מה שהוא אמר, אמר, בכתוב בפירוש, אם אתה רוצה להגיד משהו ואתה יודע שלא ישמעו לך, תגיד את זה בשם מישהו אחר. אז זה רק כדי, עכשיו, אבל אני אומר בפירוש, כי אומרים לי, אולי לא הבנת את רבי נחמן נכון. אז זה, אז גם הוא טעה. לא מאיים עליי, אז אם לא הבנתי אותו נכון, אז הוא טעה. אין פה אפשרות. מה שאני אומר זה נכון נקודה, כי ככה, תבדוק, תראה. עכשיו, אני גם אומר, דרך אגב, רבי נחמן חשב כמוני. הוא היחיד שאני מוכן להגיד שהוא חשב כמוני. לסיבות כאלה ואחרות. בכל מקרה, אני לא מבוסס עליהם, אתה מבין את העניין? מאיפה בא הרעיון שזה סתם היה איזו הערה שלי, שמשה ראה את השטן ולא את אלוהים? אז אני אגיד לך, לא, בכלל לא, אז אני אסביר לך, ככה, כשאני אומר שאני אוכיח שאין אלוהים, כי זה לא לוגי, אני בעצם בסך הכל מסביר, זה בעצם לא הוכחה, כי מי אמר שהלוגיקה נכונה, אני בעצם מסביר שתדע לך שתפיסת האלוהים היא אמורה להיות, היא לא לוגית, זה הכל, עכשיו תגיד, האם אני מקבל את זה או לא מקבל את זה? אבל אם אתה באמת מקבל את זה, שיש אלוהים וזה לא לוגי, זה בעצם משנה לך את כל החיים, בעצם משנה את כל העניין. אוקיי, עכשיו, הרעיון של השטן הוא רעיון אמיתי. כשאני אומר לך שמי שנתן את התורה זה היה השטן, זה לא כאילו בהפוכה. קודם כל, ברמה הלוגית, מה עושים הדתיים? הם אומרים, תקשיב, החילונים מטומטמים, האתאיסטים, אומרים, אין אלוהים, הכל נוצר מכלום, וזהו, והם סתם משוגעים, אה, יש להם יצר הרע, קשה להאמין, הם סתם פסיכים, אבל אנחנו, מה, הכל נוצר מכלום? לא יכול להיות. בסדר? יש פה הרבה אפשר להרחיב על העניין, שבכלל כן נוצר מכלום, וזה בכלל כן, לא משנה. בכל מקרה, כל הזמן דו שיח הרשי, אומרים, יש אלוהים, אין אלוהים, אין אלוהים. אני אומר, עזוב, עזוב, עזוב. ואז הם מתווכחים, יש תורה, אין תורה, תורה חכמה, לא חכמה, נבואות התגשמו, לא התגשמו. אני עושה, עוקף את כל המהלך. מה אתה רוצה? יש אלוהים. יש, מה אתה רוצה? נתן תורה, נתן, יצא ממצרים, יצא. התורה יש בה עתידות, עתידות, מי כתב אותה? אלוהים, מה שאתה רוצה, מסכים איתך, לא יתווכח. אתה לא צריך להוכיח לי שיש בתורה דילוגי אותיות, יש, רק בה. בסדר, בעיתון אין, בה יש. עתידות, יש, מה שאתה רוצה, יש. אבל, אני עושה, עוקף את כל המהלך. מה אני אומר? מי שנתן את זה, זה היה השטן. כולם ראו אותו, היה 600 אלף עדים. אבל הם ראו את השטן. עכשיו, אתה לא יכול להוכיח שלא. כי אולי באמת זה שטן, אתה יכול להוכיח שלא, מה זה, איך אתה יכול להוכיח, מה? והם היו פתוחים שזה אלוהים, אז השטן ממש עבד עליהם. נכון, לא, איך לא פגשת את זה בפעם, אז יכול להם... כל שכן, שבתורה... לא, זה היה שטן בכלל, זה לא אלוהים, בכלל לא קשור אלוהים, היה שטן, שהוא חכם מאוד גדול, למה בוא נתמנק. ברור, את כל התורה, את הכל, כל הספר הזה זה משהו. פשוט יכול לחשוב שאתה אומר בעצם כל עשרת דיברות זה של השטן, אתה צריך לעשות הפוך. אני לא אמרתי, אם השטן יגיד לך לאכול, אז אתה לא צריך לאכול. לא, אתה צריך לא לאחז בזה. יש גם בתורה הרבה דברים הגיוניים, זה לא צריך לעשות הפוך. אבל שנייה, בתורה עצמה. זה טיעון כזה של להראות שאפשר גם... לא. זה טיעון שלך או שזה משהו ש... זה טיעון שלי. אוקיי. שאני המון זמן לקח לי להבין אותו. אני רוצה, אני, לא, זה, מי אמר שאת התורה נתן השטן? אני אבל תכף אסביר לך, תקשיב שבאמת נתן, אבל בוא תתרכז. בתורה עצמה כתוב שמשה לא ראה את אלוהים, אז אם משה לא ראה את אלוהים, אז למה שאני אמין שזה אלוהים? אם בן אדם אומר לך, תקשיב, לא, אלוהים דיבר איתי אבל לא ראיתי אותו.
לא, ראיתי את התחת שלו. אמר לי, רצה, אמר לי, אני יכול לראות אותך? אמרתי, אמר לי, לא, אי אפשר לראות אותי. סליחה, מה למה? אז כולם, תקלטת כמה אנשים משוגעים, הם מאמינים למישהו שמדבר בשם אלוהים, ושום אומר, אני לא ראיתי את אלוהים. א',